היי, לי קוראים לי נוי, בת 23. אני לומדת משפטים, והערך שאני בחרתי זה ערך זכויות האדם. בחרתי דווקא את הערך הזה כי זה ערך שתמיד התחברתי אליו, ותמיד רציתי לקדם ולהביא לסדר היום. ובגלל זה אני גם לומדת משפטים, ואני גם מתנדבת בהוסטל לאנשים בעלי צרכים מיוחדים. אשמח שתבחרו בי ותעזרו לי לקדם את הערך הזה ביחד. וזהו, תבחרו בי. והנה האחים שלי, הנה היי. יואב, והנה אור. היי. יואב, למה צריך לבחור בי? את האחות הכי טובה בעולם. אין כמוך. ואור? את גם הכי חכמה. אני אוהבת אתכם. והנה מייקי הכלב שלי. חכו, אני אראה לכם את מייקי. מייקי, תגיד שלום. היי. זהו, תבחרו בי.